אבל לא יודע. אתם בבית. אתם בבית? אתם יכולים. קדימה, אני יודע שאתם שם. הלו! הלו! אתה בא לקחת את הבן שלך או לא? אני לא מבין. הוא מעיף לי אבנים על החלון, תיקח אותו מיד אבל! מיד! אני ארים עליו יד, אני אתפוצץ עליו, אני נשבע לך! עם מי אתה מדבר? עם מי אתה מדבר? אתה יודע עם מי אתה מדבר? למי התקשרת? למי? למי? אני מצחיק אחד! הוא מצחיק מאוד! איזה דפוק, איזה קול יש לו! עלה. מי זה?